Siman Tavos Tzadik, Sefer Gimel, está escrito: não está, não yafsig ba, uma persona, quando ler a Megillah, não necessita ser aí meter outros assuntos בעניינים אחרים. פסיק ילד אר דרשה סוברי מגילת אסתר פועד דיסה מהשאר הציון הוא נוכחם ילד אר דרשה סוברי מגילת אסתר הדנטרו דר המגילה פועד דיסה מהשאר הציון לא נחשב הפסק לא אססתה לא קונסידרה הפסק ואפילו לכתחילה שערי פועד אר דרשה סוברי מגילת אסתר אין המיטה דר המגילה ומזה ראייה לקראת התורה, פורקה דקיס פרה פרסום וניסה פועדה. ולא נוסד את גברת החמוס, דיילה קוטומה נסתר סונידוס, נסורבינוס, דר דרשות המיטה לקראת התורה. לפרסונה סובה, הם פסל תוס תס פסוקים, וחכם דר דרשה, את הספס הגיע לפסוקים. רק כמו שפס נדיחו, פועדה דר דרשה סלמנת רבינו, רבינו סריו, רבינו אמריקנו מודרנו, לא. אוקיי, לא אבלה סוברת תורה, אבלה אוטוס קוסס. עשי סרו מה? למד את העלייה. עשי פועדה. סלחה את פועדה, סלטמן כעת התורה פועדה, לא סלטמן את הקריאת המגילה, לא סדוס, פועדה, דר דרשה. לא קוסטוב עליה, לא הסר ועשי, פורקי לכן תיבה דר ודרשות, זה אוטוס קוסס, עשי דנוטיסיה, עשו קוסס עשי. את זה לא יודע לקבל כל תורה. Ahora una persona preguntó si necesita, está en Purim, si puede comer antes de dar Mishloach Manot Matanot Ayonim, o no. Entonces hay discusión. Según Rav Eliashiv, puede. ¿Qué es el motivo de Rav Eliashiv? Dice, cualquier comida que usted come es Seudat Purim. Es un parte de Seudat Purim. Entonces Seudat Purim también es mitzvah, puede hacerlo. No, Rav Eliashiv dijo, no es así. סעודת פורים וסעודת פורים. אז ניסית פרימרו קריאת המגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, אידס פועס, סעודה.